גם בשבילי וגם אני חושבת לכל המיליונים והמיליונים שהיום מתאמנים ביוגה בעולם, בטח שבתוך בתי הסוהר, הוא באמת כלי לריפוי עצמי. יש באמת כוחות באימון וביוגה לרפא את עצמנו. אנחנו עובדים עם אוכלוסייה שהיא בטבעי שלהם, קשה להם יותר להתחבר לעצמם. יותר מסתכלים מבחינה חיצונית, אם אנחנו מדברים זה על פוזה ומה יגידו ומה, איך אני אראה. והיוגה מאפשר להם פשוט להסתכל שנייה במה אני רוצה, מה אני יכול לקבל מעצמי, איזה כוחות יש בי, מה הפתרונות הכי נוחים. כמו שדיברתי, מאפס אותך, מרגיע אותך, נותן לך... נותן לך שליטה, נותן לך שליטה גם על הגוף, גם על המחשבות. באמת לעשות איזשהו דרך למקום שהוא טוב יותר אל מול עצמנו ועם עצמנו ואז גם אל מול החברה ואל מול אנשים.